ערב שבת שלום לכל המאזינים היקרים. השבת אנחנו קוראים בפרשת ויגש. פרשה מיוחדת במינה, מפגש של יוסף הצדיק יחד עם האחים שלו, ויגש אליו יהודה. ובהמשך, ויאסור יוסף את מרכבתו. יוסף הצדיק הולך להיפגש עם האבא קדישה שלו, יעקב אבינו עליו השלום, ש-22 שנה הוא לא ראה אותו. ההתרגשות היא עצומה. הרי יעקב בוכה ומתאבל עליו ימים רבים. לא עוזר שום ניחומים. בוכה ובוכה ובוכה, וכשמבשרים לו שרח בת אשר, עוד יוסף חי, והוא מלך במצרים, ותיפעם. הוא לא האמין, תיפעם רוחו. הוא לא האמין שבאמת הבן שלו, שהוא חשב שהוא, מי יודע, חיה רעה חלטו, מקסימום, נקרא לזה עבד מסכן בארץ הקושים. והנה יוסף הצדיק הוא מלך במצרים, מלך על כל העולם מצרים שעלתה בכיפה. איזה שמחה עצומה היה ליעקב אבינו עליו השלום. יעקב אבינו מקבל מרכבות מיוסף, יורד, ויוסף הצדיק הולך לפגוש את האבא. המפגש הוא מרתק מאוד בין שתי אישים, מלך העולם, מלך מצרים. יוסף הצדיק, ואבא, אבא הקדוש, יעקב אבינו, איש תם, יושב אוהלים, צדיק ותמים. והתורה מספרת לנו על המפגש, וכך התורה אומרת, ויאסור יוסף מרכבתו, ויהיה לקראת ישראל אביו, גושנה, וירא אליו, ויפול על צוואריו, ויבק על צוואריו עוד. ויאמר ישראל אל יוסף, עמותה הפעם אחרי ראותי את פניך, כי אותך חי. המפגש בין יוסף הצדיק ליעקב אבינו, אבא שלו. יוסף מתחבק ובוכה, התרגשות עצומה, זה לא בקלות. אבל לא כתוב שישראל בוכה. ישראל לא נופל ונשק את הפנים של יוסף, את הצוואר של יוסף. מה קרה? איפה הוא? אומרים חז"ל שיעקב אבינו עליו השלום, באותה שעה קרא קריאת שמע. אמר שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. למה הוא אמר את זה? הוא קיבל על עצמו שאת כל השמחה והאהבה שיש לו לבן שלו שהוא רואה אותו, במקום להשקיע את זה לבן שלו, הוא רוצה שהאהבה הכי גדולה יהיה לקדוש ברוך הוא. את הקדוש ברוך הוא אוהב יותר מאשר כל דבר שבעולם. ולכן באותה שעה הוא העביר את הכל לבורא עולם. זה היו גדולי עולם. המנהיגים שלנו לימדו אותנו מיעקב אבינו איך להתנהג. לדעת שכל מה שדבר הכי יקר לך, הכי טוב לך, הכי חשוב לך, תמיד ייתן את זה לקדוש ברוך הוא. בית שמאי ובית הלל הולכים לשוק לקנות בהמה, לקנות פרי, לקנות אוכל. כל אחד חושב מה לשבת. חבל סתם לאכול את זה באמצע השבוע. לשמור את זה לשבת. תמיד לחשוב איך, מה יישאר לשבת. מה לחשוב, מה לבורא עולם? הכל זה לכבוד בורא עולם. לא לכבוד התאוות שלנו. לא לכבוד ההנאה, האהבה של מאכלים, האהבה של ילדים. אהבת אשתו של האדם. האהבה שלו זה רק קודם כל אהבה לקדוש ברוך הוא. ואחר כך נותנים את האהבה לברואים, לדברים האחרים. זה הגדולה העצומה של בני אדם. כי ברגע שאדם מכבד את המייצר שיצר אותו את בורא עולם, אז הוא האדם שיש לו טובה, הוא מכיר טובה לקדוש ברוך הוא, אז הוא הכיר טובה לבני אדם, בוודאי גם לאלה שהוא רואה במו עיניו איך שהם עוזרים לו ומסייעים בידו. וזה היה יוסף הצדיק ויעקב אבינו. זה הקדושה שלהם. יוסף הצדיק יכול לבכות, כי הוא עושה גם כיבוד אב ואם כי בורא עולם ביקש. אבל יעקב אבינו אין פה כיבוד בן, אין מצווה של כיבוד בן. אז הוא מעביר את האהבה ואת השמחה אך ורק לבורא עולם. וזה היו הצדיקים לאורך כל הדורות. היו מצניעים, הולכים בצניעות ובעבודת השם וידעו להעריך את המצוות. על חתם סופר מסופר שבעיר שלו, עיר פרשבורג, חי אדם עשיר גדול, אבל כגודל עושרו כך גודל קמצנותו. העושר והקמצנות לפעמים לצערנו הרב באים ביחד. כמה שאדם עשיר הוא לפעמים שוכח שאת הכסף הזה הוא סך הכל פיקדון בידו. והוא שומר את הכסף, ואותו אדם גם היה שומר את הכסף בכיס שלו, כל הזמן היה שומר את הכסף. לא היה מלווה לאף אחד, לא היה נזדקר אותו כלום. העולם גלגל, הוא באמת הגלגל הסתובב,
ואותו אדם הפסיד את הכסף שלו. יום אחד הוא מגיע לחתם הסופר בבחיות שהוא הפסיד את כל כספו. הוא מבקש מהרב, שאולי הרב ילווה לו, הוא יודע שהרב רחמן. אבל החתם הסופר מאיפה יש לו כסף? אין לו שום כסף. אבל החתם הסופר יש לו לב רחום. הוא ניגש לארונות, כלים שיש לו הבית, הוא מוציא את הכוס קידוש, הוא מוציא כמה כלים, ואומר לו, תיקח את הכלים האלה, תמכור אותם, ותרוויח כסף, ובכסף הזה תעשה עסקים. ובאמת העשיר לשעבר לקח את הכלים, מכר אותם, ונהיה לו כסף, עשה עסקה קטנה, ולאט לאט במשך שנים, סופו של דבר שחזר לו העשירות. הייתה לו שמחה עצומה, הוא הבטיח שביום שיחזור לו הכסף, הוא יחזיר לרב את הכסף. הוא בא לחתם סופר יום אחד, עם צרור של כסף כדי להחזיר את החוב שהוא חייב לו. בנוסף לצרור הכסף, הוא הכין לעצמו מתנה לתת לרב. הוא נתן את הכסף לרב, החתם סופר, ואז הוא מגיש לו קופסה קטנה. והקופסה הקטנה יש יעלום נוצץ, משהו יקר מאוד עם כמה קרת. הרב פותח את הקופסה, הוא מסתכל על היעלום ומפעל מהיופי של היעלום. הוא מסתכל, אוי תודה רבה, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, הוא מסתכל על היעלום. התלמידים עומדים בצד ומתלחשים. הרי זה ריבית. יש לנו הלכה בתורה שאדם שמלווה כסף לחברו, כשהוא מחזיר לו את הכסף, הוא פשוט צריך להחזיר לו בדיוק את הכסף ולא לתת לו שום תוספת. תוספת זה ריבית. כאן הוא מחזיר לו תוספת גם יעלום. התלמידים מפלים על הרב. אבל הרב ממשיך בשאלו, ממשיך ומסתכל על היעלום. אחרי כמה דקות ארוכות שהוא מסתכל על היעלום, הוא אומר לו, תודה רבה שהבאת את היעלום, אבל אסור לי לקחת מהתורת היעלום, קח את זה חזרה. התפלא העשיר, אמר לו, אם ככה, למה כל כך הסתכלת? מכתחילה, לא היית מסתכל על היעלום. אתה מצטער עכשיו שהפסדת כזה יעלום. אמר לו, תשמע, וככה שומעים התלמידים. סוף סוף הגיע לידי מצווה שלא לקחת ריבית. ואם אני אזלזל בזה ואני לא אעריך את מה שאני מתגבר, אז זאת לא מצווה שלמה. לכן לקחתי את היעלום לבדוק ולראות מה אני מפסיד. ואמרתי, זה לבורא עולם. וככה הייתה לי השמחה הגדולה, החזקה, איזה מצווה אני זוכה להפסיד כזה יעלום בשביל בורא עולם. זה היה גדול העולם. להסתכל על המצוות, איך בורא עולם זה הדבר הכי חשוב. ואנחנו עושים הכל בשביל בורא עולם. נעשה את הכל לבורא עולם. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, ואנחנו עושים את הכל בשמחה. ואז הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, מלך העולם, את השפע, את הברכה ואת ההצלחה. שיהיה לנו שפע, ברכה, ושנזכה למלוכה, לגדולה ולאושר וכבוד כמו יוסף הצדיק. שבת שלום ומבורך, שבת שלום לכל המאזינים היקרים.